every time. But I'll try. לא, תגידי לי שזה סוג של הומור שפיתחת מאז שאת מסתובבת שם. שום הומור, שיילי. הפרדנו. הוא זה שעזב אותי. לא, למות, כאילו, הגמד הזה צריך להגיד תודה שאת בכלל נותנת לו לנשום לידך. טוב, אין לי כוח לזה עכשיו, שיילי. תקשיבי, אגמי, אנחנו קוברות את הסיפור הזה. אף אחד לא צריך לדעת, אני עכשיו מוציאה הודעת וואטסאפ, שעד זאת שאהבת אותו מכל המדרגות. את לא מבינה שממש לא אכפת לי מהשמועות וממה שאנשים יגידו? אגמי, זה בדיוק מה שמדאיג אותי. את בילית איתו יותר מדי זמן, והשיקול דעת שלך נפגע. תאמיני לי, ממי, ברוך שפטרנו. עכשיו רק צריך לעזור לך להשתקם. תעזבי אותי, שאלי. ביי. תגידי, את לא יודעת למרוח לק? Yeah.